נגמרה השבעה, אז באתם? די, נו, שלכו להסתיים. מה, מי אתה? מה אתה? אני המורה המחליף. תודה רבה, אבל אני פה עכשיו. היי, זה אייל. אני רוצה לבקש ממך משהו, אז אם תוכל לקפוץ לפה לרקע. ולא הצליח לשבת לי בתוך הנייר. אתה יכול להראות לי איך אתה עושה את זה? אני לא יכול, אני חייב לחזור לעבודה. זולר! תגיד, ולא חשבת פעם לעשות עוד ילדים? הוא לא חשבת לסתום את הפה? זה הבן שלי באמת, זה סתם מה שכן הסתום שלנו. את השתגעת? כן, אני השתגעתי. אני. אני זוכר שצילמתי אתכם עושים את יוקים קול מעל? רוני היה סיימון, אני הייתי גופינקר. אתה היית צ'וי צ'ייס, זה היה אחרי שהם התפרקו. אני הייתי גופינקר. בסדר? כן. מי רוצה להפסיד לי?